רוצים להכין מאפה ביסונים טעים בטעם פיצה, בתוספת של רוטב פיצה? יאללה, קדימה לעבודה. במיקסר שמתי חצי קילו קמח, חצי חבילת שמרים טריים, חצי חבילת משפר אפייה, כפית מלח, כפית סוכר, רבע כוס שמן, והוספתי תוך כדי כוס ושלושת רבעי עד שתי כוסות מים פושרים. נתתי למיקסר לעבוד משהו כמו 6 דקות עד שהבצק חלק וגמיש. אני נותנת לו לעבוד על מהירות בינונית גבוהה, כ-6 דקות, 6-7 דקות. לאחר מכן אני מקבע, לאחר שהבצק עבד את הזמן הדרוש, הבצק צריך להיות רך, אני מקבע את המיקסר מכסה עם ניילון נצמד. לאחר מכן, כאשר הבצק הכפיל את נפחו, אני פשוט נותנת סיבוב קל, הבצק נופל, שוב פעם אני מכסה, ושוב פעם אני נותנת לזה תפיחה. לאחר מכן, אני מורידה את הבצק לשולחן מקומח, מחלקת אותו לשתי כדורים. כדור אחד אני מרדדת על משטח מקומח לקוטר של כחצי סנטימטר, לקוטר כזה, חצי סנטימטר, סליחה, לקוטר של 30 סנטימטר והעובי של כחצי סנטימטר. אני לוקחת כוס, שמה באמצע, זה הגבול שלי, אני מסמנת, ועכשיו אני חורצת עד הכוס חריצים כאלה, צריך עם סכין די חדה, משולשים כאלה, כל אחד יכין, זה לא בעיה. אפשר להיעזר בגלגלת של פיצה, אפשר להיעזר בקלף של קונדיטורים, בסכין חדה, כל אחד מה שיש לו בנמצא בבית. בצורה הזו. עכשיו מה שאני עושה, אני שמה מילוי. כל אחד איזה מילוי שהוא אוהב. לי בא לשים גבינה צהובה. על כל יחידה אני שמה גבינה צהובה. מי שרוצה יכול לשים רוטף פיצה, זה גם יצא לו מאוד טעים. בחלקם אני יכולה לפזר זיתים, מי שרוצה יוסיף את התוספות, אפשר פטריות, אפשר אנשובי, כל אחד מה שבא לו. עכשיו, מה שאני עושה, אני מתחילה לגלגל, לגלגל בצורה הזאת, כמו רוגלח. וכשאני מגיעה לפה, אני נותנת סיבוב. בצורה הזאת, גלגול כמו רוגלח, מגיעה לכאן, לעיגול, ונותנת סיבוב. הבצק קצת דביק וזה טוב, ככל שהוא דביק הוא ככה יהיה יותר טעים. זהו,
זה כעיקרון מוכן. עכשיו מה שאני עושה, אני מברישה את המאפה בביצה ומפזרת סומסום. פיזרתי ביצה, הברשתי, עכשיו אני מפזרת סומסום על כל המאפה. אני מכניסה את המאפה לחום גבוה, לתנור שחומה מראש לחום גבוה כ-180-190 מעלות, אפשר גם טיפה יותר עד 200. אני אופה את המאפה עד שהוא זהוב, משהו כמו 17 עד 20 דקות. המאפה שלנו שיצא מהתנור יפה וזהוב. אני מברישה אותו קצת בשמן זית. אני מניחה רוטב פיצה, ועכשיו אפשר לגשת למלאכה. פשוט בוצעים ביסון אחד קטן, טובלים ברוטב הפיצה וזוללים בתיאבון. טעים.